חג לי ולפרח, כתבה ריקי זקן. כמה שאני שמח לראות הכל פורח. כלנית וחצב משמחים אותי עכשיו. ציפור גן עדן מחייכת, צוף דבורה אוספת וסנונית מעופפת. כמה שאני שמח שבצבעים הכל זורח. שמש ותחלת רב משמחים אותי עכשיו. חג לי שמח, חג לי ולפרח. וציפורני חתול מעליהם זוחל שבלול. חג לי שמח, חג לי ולפרח.